מה קורה חברים, כאן עמית מאנונימוס גיימינג, אוקיי? אני עכשיו רוצה לספר לכם פה על ערוץ חדש שהולך להיפתח בימים הקרובים, כאילו אחרי הסרטון הזה, אני חושב שמחר או עוד יומיים אנחנו נעלה לכם סרטון. בערוץ הזה הולך להיות funny moments וג'ימוד, כתבות חדשות שיוצאות בעולם הגיימינג. אנחנו נעשה כל שבוע, אני וחבר שלי אופק, שיציג את העמדה שלו בעוד כמה זמן. אנחנו נלך להציג את העמדה שלנו, מה הולך להיות בעולם הגיימינג, מה חדש יותר נכון. כל שבוע יעלה משהו חדש. בואו נגיד רייזר רוצה אוזניות חדשות, אז אתם תדעו את זה, או יצא משחק חדש או תאריך, אתם תדעו את זה. אנחנו הולכים לעלות טיפים וטריקים, אני ואבי שגם יציג את העמדה שלו עוד כמה דקות. יציג את העמדה, אנחנו הולכים לעשות בטיפים טריקים, פלאש, סמוקס, כל מיני דברים, שיטות. עלת מאחורי קיר ויש לידך אויב, מה אתה צריך לעשות כדי לגרום לאויב לבוא אליך, או כל מיני דברים כאלה. בקיצור, למה שאני אדבר? תנו להם לדבר. מה מצא אנשים? כאן הראל מערוץ אנונימוס גיימינג, ואני ביום השלישי יעלה כל מיני עריכות וכל מיני מדריכים בסוני וגאס, פוטושופ, ואני אשתתף גם בימי שישי ושבת בגריס מוד, וגם אשתתף בקום וכל מיני דברים שיעלו לערוץ. אז מקווה שתהנו מהערוץ. יאללה ביי. מה קורה אנשים? לי קוראים אבי מאנונימוס גיימינג, והפינה שלי תהיה בבלק אופס 2 משחקים ב-CSGO בקומפטיטיב עם כל האנשים בערוץ, החברים, עכשיו תכירו אותם. והפינה שלי גם תהיה עם עמית בטיפים וטריקים ב-CSGO, וזהו, נתבקש בפעם הבאה. ומה קורה אנשים? כאן אופק מאנונימוס גיימינג. אני אגיש עם עמית די קילר פינה במה חדש בעולם הגיימינג, ואני אשחק איתם ביום שישי ושבת בג'ימוד וקום. כן, עכשיו אני רוצה להציג לכם פה את העמדה של שר. אז נתחיל ככה, שר הוא בן דוד שלי, אוקיי? ואני רוצה לספר לכם, שר כרגע לא יכול לדבר כי הוא נמצא באימון כדורסל, אבל מה שיעלה עם שר, אני אדאג לעלות עם שר כל מיני חייזרים, למשל בגוסט, שזה משהו שאנחנו נורא אוהבים. אנחנו נעשה על כל הרחבה וגם על ההתחלה הראשונה. אנחנו ניתן לכם שיטות איך להתמודד עם החייזרים, וזה הכל. אנחנו פשוט רוצים שר פשוט לא יכול לדבר, אז אני מדבר בשמו. הוא יצטרף, כאילו הוא ידבר בערוץ עוד כמה ימים. אז תודה רבה וחג שמח, שיהיה לכם שבוע טוב.